בוקר טוב לכולם, שוב תודה לכל מי שנמצא איתנו גם הבוקר והגיע לשיעור הרביעי מתוך חמשת השיעורים שאנחנו מקדישים השבוע למסע סנחריב. השיעור היום הוא בעצם שיעור שמוקדש למקורות החוץ מקראיים ומבוסס על הטקסטים שנמצאים בספר הזה, בספר של מרדכי קוגן, שבעצם מקבץ את התעודות האשוריות מבבל ומאשור, או מאשור ומבבל. שרלוונטיות לימי בית ראשון, בית המקדש הראשון, אבל אני רוצה רגע לעשות זום אאוט לפני שניכנס לכתובת שאנחנו נראה של מלכי אשור, ככה נראית הכתובת שאנחנו נדבר עליה, לדבר אולי דקה נוספת על בכלל השאלה של מה הם הכרוניקות האנאליים, הטקסטים האלה, כתובות הסיכום, זאת אומרת, מכלול הז'אנרים הכתובים שיש לנו ממלכי האימפריה האשורית ששרדו איתנו והם בעצם מהווים את הבסיס לידע החוץ-מקראי שיש לנו על הנעשה באימפריה האשורית. אז קודם כל כמה מילות רקע. הדבר הראשון זה מהי בכלל כתובת מלכותית. כתובת מלכותית זאת בעצם דרך של המלך האשורי גם להשאיר עדות למאורעות. שהתרחשו בשנת המלכות שלו, אבל לא פחות חשוב, זה בעצם היה דרכי הפרסום והתעמולה של המלך האשורי. הזכרתי את זה קצת בשיעור הראשון, שהמלכים של האימפריה האשורית היו מאוד עסוקים במעמד שלהם, בנראות שלהם, וגם בהטלת אימה על כל הארצות שאותם הם כבשו. ואחת הדרכים המאוד מרכזיות, נוסף לתבליטים שראינו בארמון המלך, למ"ס הגבוה, להיררכיה המוקפדת הייתה בעצם להעסיק שורה שלמה של סופרים. הסופרים לא היו איזה סופר אחד בודד כמו שאנחנו רגילים לראות ממה שכתוב בתנ״ך, זה סופר הזה וזה הסופר הזה, אתמול ראינו למשל סופר, אלא באמת גוורדיה שהיה לה תפקיד מאוד מאוד משמעותי, אל תדמיינו אנשים שכל מה שהם עושים זה מעתיקים את הטקסטים אלא תדמיינו אנשים שהם הסופרים האלה שהם הרבה יותר כמו כותבי התעמולה האשורית. ואז הם בעצם עושים שני סוגי דברים. הדבר הראשון שהם עושים זה כותבים מה שאנחנו קוראים אנאלים, כאשר אנאלים זה בעצם עריכה כרונולוגית של האירועים שקרו בימי האימפריה האשורית של אותו המלך שעליו מופקדים אותם הסופרים לכתוב. עכשיו כיוון שהמטרה של האנאלים הוא לפאר את שמו של המלך לא פחות מאשר להעלות את האירועים על הכתב, אתם יכולים לדמיין שכל מה שנכתב, נכתב עם איזה אג'נדה, עם איזה טוויסט בעלילה. לא, זה לא תיעוד היסטורי אובייקטיבי של מתי המלך ניצח ומתי הוא נכשל, אלא כל כישלון מגויס לטובת ניצחון מסוג אחר. כל חוסר הצלחה מועלמת אגב הרצון לשים בקדמת הדיון, דווקא את ההצלחות של המלך. לעומת האנאלים יש לנו עוד סוג של כתיבה, של כרוניקות. מה ההבדל בין האנאלים והכרוניקות? שניהם מתקדמים בסדר כרונולוגי. אבל כשיש אנאלים, אז המלך בעצם מרשה, סופרי המלך מרשים לעצמם לדלג על חלק מהשנים, להבליח שהמלך לא יצא, למשל סנחריב כל שנה למסע הכיבוש, כמו שהיה מצופה ממלך מעמד רם וניסה, אלא רק כל כמה שנים. בכרוניקות באמת יש לנו תיאור מאוד מאוד ברור לפי שנה. של מה שעשה המלך, גם כאן מועלמים הדברים שעלולים להביך את המלך או לבייש אותו, אבל יש עדות קצת יותר מפורטת, כרונולוגית, שצמודה לשנים. הסוג השלישי והאחרון של הכתובות זה בעצם כתובות סיכום, קצת כמו שיש לנו בספר מלכים נוסחאות פתיחה וסיום שמעריכות אם כל מלך הלך בדרכי השם, לא הלך בדרכי השם, אם הבמות סרו או לא סרו, כמה שנים הוא מלך, מי היה אבא שלו הבן שלו, אז יש וריאציה אחרת שהיא כתובות הסיכום של מלכי אשור, שבעצם מספרת לנו, תלוי הרבה פעמים כמה מקום היה לסופר על החומר, על הלוח, אבל לפעמים יותר בהרחבה ולפעמים יותר בקצרה, מה מעשיו של המלך. כל זה בשביל להבין שהמנצרה הזאת, שמכונה מנצרת סנחריב, לא הגיעה משום מקום, היא בעצם חלק מהקשר מאוד רחב של טקסטים שמספרים את תקציר מעשיו של המלך. מה יש לנו לפנינו? יש לנו לפנינו מנצרת שבעצם נמצאה, מנצרת טיילור נמצאה ב-1830 ונמצאת היום במוזיאון הבריטי בלונדון, היא נקראת טיילור על שם מי שמצא אותה, וכמו שאתם יכולים לראות, יש פה הרבה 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 שורות צפופות כתובות באכדית בכתב יתדות. אנחנו כמובן לא נקרא את כל הטקסט של המנצרת סנחריב, בגלל שזה ארוך ומייגע, אנחנו נלך ישר לשורות שמספרות איך הוא הגיע ליהודה ומה הוא עשה עם חזקיהו המלך שמצוין פה בשמו ובמפורש. אני אגיד שזה מאוד מעניין כי הכתובת מתוארכת, כתוב בדיוק מתי היא הועלתה על הכתב, אז אנחנו יודעים שהיא הועלתה על הכתב בחודש השני של השנה העוקבת, בחודש יו"ר של שנת 700, ומשמעות הדבר שהאירועים שמתוארים פה בכתובת נכתבו די בסמוך למסע סנחריב לארץ ישראל וגם בגלל זה אנחנו יודעים בדיוק מתי נערך המסע. מה שאתם כבר יכולים להבין לבד, דרש מכותבי הכתובות בעצם לעדכן אותם כל הזמן. אם לא כל שנה, אז כל כמה שנים, ולכן יש לנו בעצם מספר העתקים של הכתובת, הגרסאות מאוד דומות, אבל once... הסופר הבכיר אישר כנראה איזה נוסח של כתובת, אז יש סטנדרטיזציה והכתובות באותו הנוסח מסתובבות בכל רחבי האימפריה. אני עוד אומר על מנסור צנחריב שלמעשה יש לנו היום שלושה עותקים שלה, ולכן יש עוד עותק במוזיאון בשיקגו. זו בעצם כתובת שנמצא ב-1919 בבגדד, ויש עוד כתובת שלישית שהגיעה איכשהו באופן פלאי אולי דרך סוחרי עתיקות ב-1990, והיא נמצאת במוזיאון ישראל. זה קצת רקע על המידע החוץ-מקראי במסע סנחריב. אני עוד אוסיף דבר אחרון ואני אומר שכשאנחנו קוראים את הכתובות האלה, אז אנחנו בעצם קוראים אותן במידה מסוימת כמו שאנחנו קוראים תנ"ך. כאשר אנחנו מבינים שלמי שכתב את הטקסט הייתה איזושהי אג'נדה. הוא רוצה להגיד משהו מאוד מאוד ספציפי, אבל מצד שני שלא יגידו שהוא חוטא לאמת או משקר ושהאירועים אה, לא מתוארים בה במדויק. טוב, אז עם ההקדמה הזאת, אני מבקשת באמת שנראה אה, את הכתובת הזאת. כל הכתובות, אני רק אומר, שהן כתובות על לוחות חומר. ‫הן יכולות היו להיות, אגב, ‫לאו דווקא על אה, משהו כזה משושה יפה, יכול גם היה להיות אה, ‫כתובות אה, על פסלים של המלך, יכול, אפשר היה למצוא, אנחנו יכולים למצוא כתובות על צלמי דמויות. אם תלכו למוזיאונים השונים שקשורים בתקופות של המקרא, תמצאו טקסטים על כל מיני צלמיות ועל קירות ועל... זה בעצם היה הדרך להעביר מידע. אני, לפני שנגיע לשורות שנמצאים לפניכם מתוך מנצרת סנחריב, ואני רוצה רגע להגיד עוד דבר אחד, שזה הפתיחה של הכתובת, בדרך כלל מפארת את שמו של המלך ונותנת לנו איזה הד לגדולתו. ככה כתובת הפתיחה של שלמן עשר היא כאשר אשור האדון בחר בי בבטחה לעבוד אותו, הוא נתן לי שרביט וכולי וכולי. הרבה פעמים אנחנו נמצא... אישור שהמלך הראש... בשנה הראשונה של המלך, המלך קיבל את סמכותו מהאל ולכן במסע הראשון עשיתי ככה וככה וכולי. הכתובת הזאת מתחילה במסע השלישי, בשורות הרלוונטיות לנו מתחילות בעצם במסע השלישי של המלך סנחריב, שהוא מגיע לחטא ולצידון. לא הבאתי אותם פה כי בכל זאת אנחנו במגבלות הזמן, אבל אני מציעה לראות את הכתובת כולה, היא מאוד מעניינת, אבל אנחנו כאן נסתכל על השורות שבהן הוא מתאר את חזקיהו היהודי. אשר לחזקיהו היהודי על 46 ערב הבצורות, ערי חומה, ועל הערים הקטנות לאין מספר שסביבותיהן, שמתי מצור ולכדתי, אותן זו כמובן תוספת בתרגום לצורך ההבהרה, בסוללות כבושות, בקרים מוגשים לחומה, בהסתערות חיל רגלים, במנהרות, בפרצים, בחומות ובסולמות. או אולי צריך לתרגם את המילה עכדית שם בתור אלי ניגוח. אז קודם כל, הנה אתם יכולים לראות שהוא פותח בתיאור המצור שהוא שם על ירושלים. זה בדיוק מתאים למה שאנחנו מכירים מהמקרא, שהיו שלוש שנים של מצור על העיר. מאתיים נפש, קטן וגדול, איש ואישה, סוסים, פרדים, חמורים, גמלים, בקר וצון, עד אין מספר, הוצאתי לי מתוכן ומניתי כשלל. טוב, אז את כל המספרים הדרמטיים האלה של 200,150, קצת ציינתי את זה גם אתמול, כששאלתי האם באמת 185,000 חיילים של הצבא מומתים, כנראה שיש איזו נטייה קצת להגזמה במספרים בשני הצדדים, או חלק מהחוקרים יגידו שהמספר הזה הוא פשוט לא מספר של הנפש, אלא מספר שכולל... איש ואישה, סוסים, פרדים, חמורים, גמלים, בקר וצאן. זאת אומרת, יש לו בסך הכל 200 אלף משהו של כל האנשים, בעלי החיים שהוא הביא איתו למסע. תשאלו אותי באופן אישי, זה עדיין יראה לי הרבה, להאכיל 200 אלף פיות, אבל בסדר. אותו קלעתי בתוך ירושלים, עיר מלכותו, כציפור בכלוב. הנה עוד פעם הדגש, שהמלך ישב בתוך עיר נצורה. הקפתי אותו בביצורים ואת היציאה משער עירו עשיתי לו לתועבה. הקשיתי עליו את היכולת לצאת. את הרב, את הרב אשר בזזתי קרעתי מארצו ונתתי למתנת מלך אשדוד, לפאדי מלך עקרון ולצלבעל מלך עזה וכך הקטנתי את ארצו. עכשיו שימו לב, דיברנו על זה שגם הממצא המקראי אבל גם הממצא הארכיאולוגי בעצם משקף בצורה מאוד ברורה שמסע סנחריב לארץ ישראל בהרבה מאוד פרמטרים שלא קשורים לירושלים, לכיבוש של ירושלים הצליח מאוד. אמרתי שארצות האזורים של השפלה בטוח נכבשו וגם כנראה חלק מהיישובים בתוך ההר ובעצם מה שמתאר פה, מתארת פה הכתובת זה שלא רק שירושלים הייתה כולה בצורה אלא כל הערים שנבזזו בראשם לכיש הם נקראו מתוך ממלכת יהודה והועברו למלכים שהם הרבה יותר לויאליים למלך האשורי וממילא ברור שהם זוכים לאיזה פרס מתו, מהמלך האשורי והפרס שהם זוכים לו הוא בעצם חבלי הארץ האלה שכבש סנחריב מחזקיהו. אבל המס הקודם, אני פה המשתלם על ידה מדי שנה בשנה, הוספתי מנחה ומתנות אדנותי והטלתי אותן עליהם. זאת אומרת, גם הקשיתי את החיים הפשוטים ביהודה, כי עכשיו גובה המיסים שהם צריכים לשלם למלך האשורי, הם עלו לאין ארוך, וזה מתאים למיסים שחזקיהו ניסה ככה לתת כדי לרצות את מלך אשור בהתחלת הדרך. חזקיהו עצמו מורה הוד מלכותי המם אותו. והוא שלח אחריי לנינווה עיר מלכותי את חיל המחץ, החיל הנבחר שלו, זה דרך יפה להגיד, הוא שלח משלחות כדי לרצות אותי, כדי למנוע ממני לבוא להילחם, ש... ושאני לא אכנס לתוך ירושלים, שיכניס לתוך ירושלים עיר מלכותו כדי לחזקה והיו לתגבורת, יחד עם 30 כיכר זהב ו-800 כיכר כסף, ופה יש עוד רשימה, תכף נגיע אליה. זוכרים אתמול שאמרתי, שימו לב לסכומים, שראינו או שדובר בהם ואמרתי תראו יש אנחנו נזכיר את זה היום אז הסיבה שהזכרתי את זה זה שבסכומים שראינו אתמול היו 300 כיכר כסף ויש לנו פה איזה קורלציה שהחוקרים דנים בשאלה האם צריך לראות פה התאמה בין המספרים האם הם מספרים דומים או לא דומים יש גם ניסיונות להעריך מה המשמעות הריאלית שלה מספרים האלה. כולם מסכימים שיש איזשהו מתאם במספרים העגולים וגם שהעול הכלכלי היה מאוד כבד. לא רק, לא רק כסף, זוכרים שדיברנו על זה שחזקיהו קיצץ את כל מה שיש בבית המקדש לטובת המלך, אז הנה אתם יכולים לראות אולי איך זה הגיע אל סנחריב, אל אבן כחל נבחרת, גושי עודם גדולים, מיטות שן, כיסאות משען. שן, אורות פילים, שנהבים, אבנים, השכוחו, בגדים צבעוניים, בגדי פישתן, צמר, צבוע, תכלת, ואגמן, כלי נחושת וברזל, ברונזה, בדיל, ברזל, תחשבו תוך כדי שאני קוראת, ממה נפרדו ביהודה? כל, כל, כל תיאור כזה זה תיאור של משהו שעכשיו כבר לא יהיה יותר בבית המקדש הראשון בירושלים. וכמובן גם את כל כלי המלחמה, מרכבות, מגינים, רמחים, שריונות, פגיונות ברזל, חגור, קשתות וחיצים. חניתות, כלי נשק ללא מספר, יחד עם בנותיו, פילגשיו, שרים ושרות, שזה בכלל ככה קשה אפילו להקראה, ואת שליחו שיגר אליי לשם תשלום המנחה וכדי להשתעבד לי. אז בואו רגע נעצור ונראה מה יש בכתובת ומה אין בה, במה היא דומה לטקסט המקראי ובמה היא שונה. אז קודם כל ברור שהכתובת מתארת במדויק את זה שהרי יהודה נחרבו. ושירושלים בעצם לא נחרבה, שזה אולי הדבר הכי משמעותי. למרות שסופרי המלך סנחריף מאוד רוצים להאדיר ולפאר את שמו של מלכם, הם לא יכולים לשקר ולהגיד, כבשתי גם את ירושלים. המקסימום שהם יכולים להגיד זה, קלעתי בתוך ירושלים עיר מלכותו כציפור בכלוב. וזאת בדיוק דרך שבה סופרי המלך שומרים על עמימות כשיש כישלון למלך האשורי, ובעצם מביאים לחזית את ה... את ההצלחה שלו. אז אמרתי שזה, במה זה דומה ובמה זה שונה למה שיש לנו בתנ״ך, אז ברור שיש פה חורבן של הרי יהודה, ברור שיש פה סגר על ירושלים, ברור שירושלים לא נכבשה, ויש פה עוד איזה עניין עם מעורבות מצרית, אפשר גם לדבר עליה, אבל אני אזכיר אותה מחר יחד עם מעורבות בבלית, וגם את זה שאולי באיזושהי תקופה הם לא שילמו מיסים, או לא שילמו מספיק מיסים, אבל בכל מקרה, ברור שעכשיו המס גדים. מה אנחנו לומדים על הכרוניקה הזאת? אנחנו לומדים שבדיוק כמו שכשאנחנו קוראים תנ״ך, יש כאן בעצם את המסר המקראי, תלוי איזה ספר מלכים או דברי הימים, מה מושם במרכז, אבל בעצם להעמיד את מעמדו ויכולתיו של הקדוש ברוך הוא במרכז, יש בעצם כתובת אידיאולוגית שהאידיאולוגיה שלה היא כמעט הפוכה, הייתי אומרת, שמעמידה במרכז. את ההישגים של המלך אשור שמייצג את האל האשורי. <אם> נשאר סנחריב, בסופו של דבר סנחריב, כמו שאנחנו יודעים מאתמול, <אם> חזר הביתה. וכשאני אומרת חזר הביתה, אני מתכוונת שהוא חזר לאשור, ואנחנו גם יודעים שאחרי החזרה שלו לאשור, <אם> קרה איזשהו פלא, והוא לא חזר יותר כאן לאזור. מה בדיוק קרה? אני אזכיר בקצרה מה ראינו אתמול. ראינו שגם לפי מלכים וגם לפי ספר ישעיהו, המלאך במחנה האשור היכה 185 אלף איש שקמו בבוקר וראו שכל המחנה היה פגרים מתים. ראינו שבאותה נבואה של ישעיהו נראה לפחות שזה ממש תוצאה ברורה של הפנייה המשותפת של ישעיהו וישעיהו וחזקיהו לקדוש ברוך הוא להציל את העיר. לפי דברי הימים שיש לנו פה, יש לנו בעצם מלאך שמכה את כל גיבורי החיל, בואו נראה את הפסוקים כאן ובעצם בזה נסכם את מה שראינו על מסע סנחריב ונשאל מה זה אומר למי שנשאר פה בירושלים ומה ההשלכות, מה לומדים מזה, מה קרה ביום שאחרי. אז הנה בחרתי פה את ה... סיכום מהפסוקים האלה בישעיהו ל"ו, סליחה, הם לפנינו. לכן כה אמר השם אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת, ולא יורה שם חץ, ולא יקדמנה יקד, מגן, ולא ישפוך עליה סוללה. יש פה נבואה של ישעיהו שאומרת, למרות, תזכרו, שאני התנגדתי ועשיתי כל מה שיכולתי כדי להגיד שאתם לא תעמדו מול האשורים, סופו של דבר, ברגע האמת, חברנו ביחד ואני מוסר מסר נבואי לא תבוא על ירושלים, שסנחריב לא יבוא לירושלים. בדרך אשר בא, בא ישוב ולעיר הזאת לא יבוא נאום השם. וגנותי על העיר הזאת לאושיע למעני ולמען דוד אבדיל. פה אני רוצה לדייק שתי מילים שיהיו מאוד משמעותיות בהמשך. בעצם, שימו לב שישעיהו, כשהוא מוסר את הנבואה הזאת, הוא לא אומר, החלטתי להציל אתכם, אתם חזרתם בתשובה, אני חס עליכם, אני לא רוצה שתגלו, כל מיני מילים כאלה שיהיו יכולות להתכתב עם המציאות, אלא הוא בוחר להגיד משהו שייזכר לדורות, וזה בדרך אשר בבא ישוב ואל העיר הזאת לא יבוא נאום השם. הקדוש ברוך הוא לא ייתן את התענוג למלך אשור שמייצג אל אשורי להבין או לחשוב שהוא יכול להביס את אלוהי ישראל. ולכן הוא לא יבוא לעיר הזאת, כי העיר הזאת היא שלי. ובעיר ובע, הזאת ברגע האמת, אני קובע ממושל ואני קובע מהמלך הנעלה. שימו לב גם הפסוק הבא, וגנותי על העיר הזאת להושיעה, למה? למעני ולמען דוד עבדי. אנחנו נראה כשאנחנו נדבר מחר על ההדים של מסע סנחריב, גם בימי חורבן בית המקדש הראשון בירמיהו וביחזקאל, שבעצם הציטוטים האלה ערב ההגע, ערב של ישעיהו ערב התבוסה של סנחריב, שכרגע צר על העיר, הדהדו להרבה מאוד דורות כי המסר שנשאר מהם זה שלא משנה מה יעשו בעם ישראל, לא משנה איך הם התנהגו ולא משנה אם הם יעבדו את השם או לא יעבדו את השם, סופו של דבר הקדוש ברוך הוא שומר על עירו, למה? לא בגלל שלעם מגיע כך או אחרת, אלא רק למעני ולמען דוד עבדי. ובאמת הפסוק הבא מיד אחר כך, ויצא אח מלאך השם. עכשיו אנחנו ראינו אתמול, גם אצל יוספוס, שבעצם היה דבר במחנה, וגם אצל הורודטוס, שבעצם היו עכברים שכרסמו את השקים של כלי הנשק, כל מיני דרכים ארציות להסביר את הפלא הגדול הזה. אבל כך או כך או כך, מי שבעצם יוצר את התפנית, זה לא צבאו של חזקיהו, וזה לא השומרים על החומה, אלא זה מלאך השם בכבודו ובעצמו. שמכה במחנה אשור וחוזר הביתה עם זנב בין הרדליים. כל זה נשאר כמסר לדורות בתוך העם, והוא שלא משנה מה קורה מסביב ולא משנה איך נראה המצב, ברגע האמת יופיע נס מן השמיים בצורה של דבר, מגפה, החכברים, לא משנה מה, וכנגד כל הסיכויים אפשר ברגע להפוך את העסק ב-180 מעלות. תזכרו את זה מחר, כש, ובמיוחד, אני כבר ככה ספוילר, אומרת שכשברגעים האחרונים של ירושלים, דקה לפני החורבן על ידי הבבלים, אנחנו שומעים את ירמיהו מנסה לשכנע את העם, תסתכלו מסביב ירושלים על סף חורבן, אין עם מי לדבר, כי הם מחכים לעכברים או לדבר או למגפה או לפלא האלוקי שיבוא משמיים, שלא תלוי בהתנהגות שלהם. הטקסט בדברי הימים נותן לנו עוד איזה ככה אינסייט שחשוב לי גם להוסיף וזה ויושע השם את חזקיהו ואת יושבי ירושלים מיד סנחריב מלך אשור מיד כל ואין עלה מסביב ופה עצרנו אתמול ורבים מביאים מנחה להשם לירושלים ומגדנות לחזקיהו מלך יהודה עכשיו אנחנו תכף נראה את ישעיהו פרק א' אבל תזכרו מה זה בעצם אומר זה אומר שהמקדש ניצג וסופם של האירועים באים לידי ביטוי בזה שמעמדו של המקדש עוד יותר מתרחב, קורבנות מובאים בהמוניהם למקדש להודות על ההצלה. אני מדמיינת בעיני רוחי שזה אחד מרגעי השיא של המקדש בירושלים, זה אחרי המהפכה הדתית של חזקיהו שקדמה למסע סנחריב לארץ ישראל, שמתוארת מאוד במפורט במספר פרקים בדברי הימים, וזה מצטרף אליה. עכשיו יש גם פלטפורמה, המקדש בשיאו, גם את האפשרות להביא קורבנות, יש על מה לשמוח. מחר אנחנו נדבר על הפסוקים האלה, בימים ההם חלה חזקיהו למות, אבל עכשיו אני מבקשת שניקח את כל מה שראינו פה, ויחד עם זה נחזור לישעיהו פרק א'. אני אומרת נחזור כי זה בעצם הפרק הראשון בספר ישעיהו. אני אגיד עוד מילת רקע לפרק, וזה שכמובן שהספר ישעיהו, שמתאר אירועים לפחות עד פרק לט שלו, שקרו בימי עוזיה יותם אחזי חזקיה מלכי יהודה, לא מסודר בצורה כרונולוגית, מי שהיה איתי בסדרה בספר יחזקאל יודע שבספר יחזקאל למעט הנבואות לעמים שנמצאות באמצע הספר הוא כן כרונולוגי, בישעיהו יש ככה בלגן חוגג וקשה את רוב הנבואות לתארך, אבל יש די הסכמה, אני לא אגיד של כולם מקיר לקיר כי יש גם פרשנים וגם חוקרים שלא חתומים על זה, אבל יש עדיין די הסכמה שפרק א' הוא פרק שמתאר את הרגעים שאחרי מסע סנחריב לארץ ישראל. נראה לי שאם היה פה איזו חשיבה מאוד מוקפדת על סדר הפרקים, שאגב קשה לנו לנסות לעמוד מאחוריה אם אנחנו עוקבים לאורך כל הספר, אבל לפחות בפתיחת הספר וגם בסיום החלק שלו ‫של ימי הוזיה, יותם, אחז וחזקיה בפרק ל"ט, יש בהחלט ככה איזו מסגרת שנותנת לנו... מסר נבואי שכנראה אותו רצו פה להדגיש ולהעמיד במרכז. אני כבר אומרת, זה לא פרק קל, אין בו בשורות נחמה ואין בו בשורות תשואה, למרות שאנחנו פוגשים אותו דקה אחרי שהעיר ניצלה. בואו נקרא. שימו שמיים והאזיני ארץ, כי השם דיבר. בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. יש פה הרבה ציטוטים מוכרים שמצוטטים לאורך הדורות. כמו המשענת הקנה הרצוץ רב, בדברי רב שקה אתמול, אז הנה בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי, לא התבונן. אז רגע אחרי הניצחון, ההירואי הזה, על הצבאות של, של האשור, מוסר הנביא נבואה שהיא בעצם מין, אל תתלהבו יותר מדי. בואו נזכור רגע את ההקשר, הייתי איתכם ברגע הצער, הכעס, המשבר, אבל בואו רגע נחזור לחשוב, להסתכל מה המציאות כפי שהיא. "הוי גוי חוטא עם כבד עון זרע מרעים, בנים משחיתים עזבו את השם, נייצו את קדוש ישראל נזרו אחרו. על מה תוכו עוד תוסיפו שרה כל ראש לכל לי וכל לבב דווי. מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומכת טריה לא זורו ולא חובשו ולא רוכחה בשמן. תגידו לי, איך את יודעת שזה נבואה בדיוק ששייכת לימים האלה? ולמה מי, איך את יודעת שחוטאים? ולמה יש כזה כעס אלוקי? אז בואו תראו את הפסוקים שהדגשתי כאן. ארצכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. ונותרה וציון כסוכה וחרם, כמלונה ומקשה, כעיר נצורה. לולי השם צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו, לעמורה דומינו. תכף נמשיך, אבל אתם יכולים לראות איך הנביא ממש הופך את תמונת המצב. החגיגות בירושלים של הנה ניצלה העיר, קרה הנס, הקדוש ברוך הוא נענה לתפילות שלנו, הוכח שאין אלוהים מעל אלוהי ישראל, מקבלות פתאום איזו פרספקטיבה אחרת, שבה הנביא אומר להם, אוקיי, כלפי חוץ, הבנתי שזה רגע משמעותי, היינו מאוחדים, ובאמת עשינו מה שהיה צריך בתפילה משותפת כדי לבקש מהקדוש ברוך הוא התערבות אלוקית, למרות שהיה נראה שהכל חסר סיכוי, באו בנים מהמשבר ולא היה כוח ללידה. אבל עכשיו בינינו, עכשיו שהצבא האשורי כבר לא פה, בואו נסתכל רגע על המציאות נכוחה ונשאל עם מה נשארנו. נשארנו עם ממלכת יהודה מצומקת, מושפלת, הרוסה, נשארנו עם ערים שהן שרופות אש, נשארנו עם מרחבים שלמים שהצבא האשורי כבש ולא השאיר אחריו כלום, ואיך נראית ירושלים שעליה באמת הגנתי ושמרתי מפני האויב האשורי? כמו סוכה. בקרב. זאת אומרת, תדמיינו, אדמה שהיא כולה יש בה קרב, ויש שם ביתן אחד של השומר שיושב בסוכה. זה מין דימוי להגיד כמה ירושלים עומדת בעצם, עומדת, כמו סוכה, אבל לבד, בלי איזה הקשר של ערים נוספות מסביב. עד כדי כך שכל מה שישאלה הוא יכול לדמיין זה את אזור סדום, כשהוא אומר לה, לה, את כל האזור ים המלח שם הכל חרב, והוא אומר כמעט שכולנו היינו חרבים עד הסוף כמו שאני יכול לראות שם באזור סדום. אבל לא סתם הוא נזכר בסדום, בואו נראה את הפסוקים הבאים. שימו דבר השם קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עם המורה. ועכשיו הדימוי הוא למנהיגי העיר ירושלים בעת הזאת. אני מדמיינת לעצמי שבניים כאלה, זוכרים את השיעור שלשום של שבנה ששם לעצמו קבר במרום שרצה ככה להביא מנהגים אליליים לתוך המקדש? אז אני מדמיינת קצת את התרבות הזאת בתוך הפסוקים האלה. למה לירוב זבחיכם יאמר השם? שבעתי עולות אלים וחלב מרעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. עכשיו תבינו, מדובר בשיא כל הזמנים. של נוכחות אלוקית בבית המקדש בעיניים שלהם. עשינו מהפכה דתית. המקדש עכשיו הוא מקדש להשם. מה שנשאר לנו זה להקריב בו קורבנות. רגע לפני מסע סנחריב, תיאור של חג הפסח, תיאור של עלייה המונית לרגל, תיאור באמת של המקדש נעשה במרכז. הם מתפארים על זה, ש... וראינו לפני רגע את הפסוקים בדברי הימים, שהם עכשיו אחרי המסע, בהמוניהם מביאים קורבנות למקדש. ובדיוק על זה מדבר הנביא ישעיהו כשהוא אומר להם, סליחה, אני בכלל שבעתי אלות וחלב מרעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם? רמוז חצריית, תעשו לי טובה, תחזרו הביתה אתם והקורבנות שלכם. לא תוסיפו אבי מנחת שווא, קטור את אויביי לי חודש ושבת כה מקרא, לא אוכל אבן והצרת. תראו, יש פה איזה דיסוננס שקשה אפילו להחזיק. בין ההזדהות עם העם, ‫שחווה הצלה פילית שאין כמוה ואין לה תקדים בכל המסעות של מלכי אשור. זאת ירושלים העיר היחידה של ארץ שהמלך האשורי מגיע נחוש ואיתן בדעתו למחוק, וחוזר הביתה באיזה, באיזה אופן לא צפוי, ובעצם נאלץ להודות בכישלון, וראינו איך הכרוניקה מודה בכישלון, בצורה קצת טלטלה, אבל מודה. אז ההזדהות עם האנשים שמביאים ככה את אולי מה שנשאר להם אחרי שנות מצור למקדש בירושלים ורואים את עצמם כעושים את הכי טוב שאפשר, אל מול צעקותיו של הנביא ישעיהו, מה אתם רוצים? את ההצלה של ירושלים הצלתי, ברגע האמת עמדתי איתכם. אבל בואו רגע נסתכל על המציאות ונראה שזה בכלל לא משקף משהו שאני הייתי רוצה, או שמביא לידי ביטוי עבודה כנה לקדוש ברוך הוא, או שבאמת מעמיד. את העבודה להשם שבעצם נמדדת קודם כל בדרכים אחרות לגמרי. ובדקה האחרונה נסתכל איך היא כן נמדדת. חודשכם ומועדכם שנאה נפשי, היו עליי לטורח, נלאיתי נשוא. אני קצת מדלגת כי אני מסתכלת על השעה. רחצו, יזעקו, הסירו רוע מעל עליכם מנגד עיניי, חידלו הרע, לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה. הנה הדרישה המוסרית. דרישה שאומרת, אל תכסו על ההתנהגות המנצ'ית, ההגונה והראויה בהבאת קורבנות למקדש. אני מציעה בחום לקרוא את הפרק עד הסוף, על כל פרטיו. אני אסיים את העיון בפרק הזה רק בפסוק אחד מתוכו, הנה כאן, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. מילאתי משפט צדק, ילין בה, ועתה מרצחים. בעצם אומר הנביא, אני מצפה למשהו אחר לגמרי מירושלים. אם אתם רוצים שהיא תהיה מופת ומודל לעליונות של אלוהי ישראל, אז תקפידו שמה שיראו מתוך ירושלים זה בעצם עבודת השם שהיא לא מושחתת ולא ראויה, גם אם היא כוללת קורבנות, אלא באמת משפט צדק, אלא איזה אמת מודע מוסריים מאוד גבוהים. אמרתי אתמול שהשאלה מי צדק ישעיהו וחזקיהו נותרת כחלותה בערפל ואני רוצה להגיד שגם היום אחרי שראינו את מסע סנחריב בכתובת של מנסרת סנחריב וגם ראינו את תגובת ישעיהו למה שמתרחש, לי לפחות יש מין תחושה שנשארנו עדיין עם אותה עמימות. מצד אחד ברור שאלוהי ישראל זכה להכרה בינלאומית ואולי לשם דחף חזקיהו מצד שני ברור שישעיהו בעצם משקף היטב את המחירים הגבוהים שזה דרש וגם את העובדה שלמעשה בתוך ירושלים לא נעשתה בזכות זה איזושהי קרבה יותר גדולה לעבודת השם בצורה של צדק ומשפט ומוסר. עד כאן היום, מחר אנחנו נראה את הפרקים האחרונים שהם בעצם השנים, שנים, הייתי אומרת אולי האחרונות ואולי לא האחרונות, אבל הן מתוארות אחרונות בסדר הכרונולוגי, גם במלכים וגם בספר ישעיהו. נשאל מה קרה לחזקיהו אחר כך, האם הוא למד, איך הוא הנהיג את הממלכה, ובסוף נסיים בהשפעה של ההצלה הפעילית של ירושלים לאורך הדורות, גם בימי חורבן בית המקדש הראשון וגם בראשית ימי הבית השני. אז אני עוברת לשאלות. שמואל ירושלמי שואל האם ההיסטוריה, לא רק ההיסטוריה של אשור, ידוע על כתובות מלכותיות שבכל זאת מדברות לא רק על הצלחותיו וניצחונותיו של מלך עתיק מסוים, אלא גם על כישלונותיו. שמואל, אני לא בקיאה בכל הכתובות, אז קטונתי מלהגיד משהו כל כך גורף, אבל הנה, אתה מוזמן לעיין בספר של קוגן ולראות בעצמך. מה שאני קראתי, שזה בעצם הכתובות שמתמשקות עם מלכי אשור, בתקופה שהן רלוונטיות לממלכת ישראל, ואחר כך בבל ביהודה, אז אני לא מכירה איזה כתובת ‫שמודה במק... באיזשהו אופן על כישלון כזה או אחר. ועוד דבר שאתה שואל, זה האם היה נהוג בכתובות מלכותיות לציין אך ורק את הפרטים המחויבים? אוקיי, אז התייחסתי, אמרתי שאני לא מכירה. אבל אני לא אשורולוגית שמתמחה בכתובות מלכותיות, אז אני לא יכולה להגיד את התשובה ודאית. יורם שואל, האם ידוע מדוע אשור הביא את תושבים אחרים לאזור שכבשו בשומרון וממלכת ישראל ולא אסוכן באזור יהודה? כן, ידוע. הסיבה היא שזאת הייתה שיטה, כמו שאמרתי בה, בתחילת הדרך, שייסד אותה תגלת פילסר ב-745 לפני הספירה. צריך להיות מלך מאוד חזק בשביל להצליח לעשות הגליות. ובטח הגליות דו-כיווניות, כמו שעשו מלכי אשור. מלך בבל, במיוחד נבוכדנצר, שכבש את בית המקדש, בפרספקטיבה של עיניים של המקרא, הוא נראה כל-יכול, כי הוא החריב את בית המקדש, אבל באמת באמת לא היה לו את היכולות האלה שהיו למלכי אשור, ולכן הוא עושה את זה במידה הרבה יותר פחותה. אז התשובה הקצרה היא ‫שאשור הייתה אימפריה מבוססת, והשליטים שבה זכו... בסך הכל ליציבות שלטונית ויכלו היו להכיל את הסטנדרט הגבוה הזה, לא כל מלך יכול היה לעשות אותו באותה צורה בהמשך. יהודית שואלת עד כמה באמת המקבילות בספר דברי הימים אותנטיות שאפשר להישען עליהן. וואו, המילה אותנטי היא מילה שהיא רבת פרשנויות, ודאי שהמקבילות בדברי הימים מספרות את הסיפור שחשוב היה למי ש... רוצה לתת פרספקטיבה של ממלכת יהודה, של השושלת של בית דוד על הכתב. אני חושבת שהשאלה הזאת זה בערך כמו לשאול מי מספר באופן אובייקטיבי את תוצאות מלחמת, לא יודעת, ששת הימים. אחד יגיד שהעיתונאי הזה, אחד יגיד שהעיתונאי הזה, אחד יגיד שהאיש הצבא הזה, אחד יגיד שהפוליטיקאי הזה, אחד יגיד הרב הזה, אחד יגיד ההיסטוריון הזה. כל אחד ממספרי המאורעות יש לו איזו פרספקטיבה שמביאה לידי ביטוי את המגמה שלו בסיפור. גם ספר דברי הימים, הוא משקף נאמנה אם אנחנו את הסיפור בפרספקטיבה של מי שרוצה לקדם, ‫להאדיר ולהעצים את מלכי יהודה ואת הזכות של שושלת בית דוד למלוך בהמשך. שלומי שואל אם יש מקור, חוץ מקראי נוסף, חוץ ממנצו הרצן חריב, למסע הזה. אז ככה, התשובה היא שטקסט כזה, כמו ש... יש לנו, במנצרת סנחריב, אני לא מכירה, יש עוד קטעים של טקסטים, זאת אומרת, יותר קטנים, ויש לנו כמובן את הציורים ‫שהצגתי בשיעור הראשון, שהם התבליטים בארמון של, סלמנס, שלמנס, סליחה, בארמון של סנחריב מהמסע שלו בלכיש. אפשר היה לתת פה קורס שלם, ‫בשבוע שלם, רק על התבליטים של... של, של שמצויים כעקבות המסע, המסע של סנחריב ללכיש. עיון מוקפד בכל הציורים האלה, זה ממש כמו לעקוב אחרי עוד מקור חוץ מקראי לסיפור. ‫יגאל כותב אה, שה-200,150, זה נראה כאילו שלל ‫שסנחריב לקח ולא ככזה שיביא איתו, אוקיי, מקבלת. ‫נעמי כותבת, רחצו איזקו מקביל למרצחים. יש שם הרבה מקבילות בפרק, ומי שרוצה לעיין... יכול גם לראות שיש הרבה לשון שקשורה לסדום, זה לא מקרי. כמו שאמרתי אתמול, אני לא מעמיקה פה בניתוח ספרותי של צירופי הלשון והמילים, כי אני מנסה ככה לתת פרספקטיבה יותר רחבה, מבט פנורמי, ובאמת מעודדת אתכם לעבור על ספרי הפירוש השונים לפרקים האלה. אתם תגלו אוצר בלום של... הייתי אומרת דיוקים בתוך מילות הפסוקים שאני בגלל מגבלות הזמן לא הבאתי. זהו, זו זה הזדמנות להודות לאישי, לאיברהים, לחגי שנמצאים פה מאחורי הזכוכית, וגם ליאיר ולצוות המסור של בית עמיחי שבדרך כלל נמצא פה, שזה עידו ובר, ולהגיד שאני מקווה שאני אראה אותך מחר בשיעור האחרון של הסדרה הזאת, להתראות.